אני רואה שוב את הרגע, מדמיין אותו היטב, נושם עמוק עד הנפש, סוגר את הפרטים האחרונים של הפרק, ובאה עם דמעה של הרגש. מה אני הולכת לעשות שנה הבאה? אני הולכת לצבא. אני הולכת להיות מש"קית הוד בחיל החינוך. מתגייס בנובמבר. בפברואר. במרץ. מתגייס. כיוון צנחנים, אבל אני עדיין לא יודע. אני הולך לקרבי בטוח, אעשה שירות מלא, אבל אין לי רצונות לחתום או להיות איש צבא. אני יוצא לשנת שירות בסוג של חווה טיפולית כזאת במיצר. בויצו הדסים, שזה פנימיה לנוער בסיכון, בכפר נוער בן שמן. כפר ילדים שנקרא נרדים. אנחנו הולכים לשנת שירות במקווה ישראל, שזה בחולון. כפר נוער. פנימיה. פנימיה חקלאית. אני הולך להיות קומונר בשומר הצעיר. לבני המושבים. להקים קן בעצם, בשומר הצעיר, בכפר סבא מזרח. בבני המושבים, בתנועת נוער. אני הולך לעשות שנת שירות בהדרכה בחוות החקלאיות של השומר החדש. בחוות של השומר החדש. אני מתגייסת בספטמבר למודיעין, קורס אתרוג קוראים לזה. אני הולכת לעבוד בשיווק, ואז להתגייס. מתגייס בנובמבר למודיעין, ועד אז נראה לי בעלונית. מה שיהיה, אין לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם... לפני הצבא, קודם כל לעשות איזה טיסה לחול עם חברים. לטוס לחול. לטייל. לטייל. אולי לטוס. אני רוצה לטוס. לטוס עם החבר'ה פעם אחרונה. בא לי שאני אעשה כל השכבה לאיזה טיול אחד גדול, לא יודעת. קודם כל, טיסה אחרונה עם כל החבר'ה. לטוס לאמסטרדם. לעשות בגרות במתמטיקה. למצוא מישהי שתסבול אותי. זה ממש חנוני להגיד, אני צריכה להתנדב איפשהו. להקל את זה שאני בשנתיים קבע, נראה לי, זה גם דבר שאני צריכה להסביק להגיד. לעבוד קצת. לעבוד קצת. להרוויח יותר מ-10,000 שקל. בלי לבזבז אותו ישר. אני חייב להפסיק להתעלות בהורים שלי בעניינים של כסף. לעשות ספורט, לעשות יוגה. להיות הרבה עם המשפחה. להספיק כמה שיותר. ליהנות בחופש הגדול האחרון. אנחנו כאן כדי לחיות עם זה, ועם כל מה שבא ויבוא. עוד 10 שנים, זה המון זמן. וואו, איזו שאלה קשה. אין לי מושג, לא יודעת. מקווה שאיזה טיול טוב. אני בטח אלמד. או שאני אלמד משהו בארץ, או בחול. או שאני לא אלמד. אני חוות בכל מקום. שם. אחרי זה אני אחזור ללחיש, בטוח. אני לא חושב כאילו יותר מדי קדימה. איפה אני אהיה בעוד 10 שנים? בקבע. איפה אני רואה את זה קורה? בתקווה מוזיקאי, אלא אם כן אני אמכור את נשמתי לשטן. כרגע אני בכיוון של וטרינריה. אולי להיות בתחום של עיצוב. אני חושבת שמשהו עם חינוך, כי אני חושבת שאני טובה בזה, בלהדריך, בלדבר עם אנשים. עובד, משרה מלאה. עוד חגורות שחורות, בצבעים שונים, חגורות שחורות. אני רואה את עצמי עובדת כבר בעבודה שאני מאוד מאוד אוהבת. מקווה להיות הבוסית של עצמי. לא יודע, מניח שחי פה במושב. אני איש משפחה, אני רוצה משפחה. מקווה עם עבודה קבועה, אישה. אולי איזה ילד. אני רואה את עצמי בכל מיני דברים ממש קיצוניים ושונים אחד מהשני, אז אני לא בדיוק יודעת, כי יש הרבה דברים שמעניינים אותי, אבל משהו עם כתיבה ואולי משהו עם אקטואליה, אולי עיתונאות, כאילו. אני רואה את עצמי לבד, כאילו, לא במובן העצוב של זה, פשוט ממש לא רואה את עצמי נשוי, או ילדים. 10 שנים, לא יודע. תני לי קודם צבא. לא, בגרות אין לנו אז, לא. דבר. מה השגנו? השג? וואו, זה עצור. מה, כאילו בכל 6 שנים בצבא, כאילו ב... מה הכל? בחוויות זה פה, לא? הצלחתי לסיים בית ספר עם הדברים שניסיתי, בגרויות שחשבתי שאני אעשה, עשיתי. הכי וואו נראה לי זה פורים. ולא, באתי להגיד, כן, היה מדהים. לקחת חלק בעשייה ובפעילות ולא... וכזה ל... ולא...
ולא להיות מובל. הפקות, נכון, הפקות, הפקות, הפקות תיאטרון, כאילו, איך חשבתי על זה? וואי, חוויה מכוננת בחיים שלי. זה היה וואו, כי זה היה ממש קשה גם, זה היה מאתגר. אני חושבת שבעיקר איך להיות חברים טובים, מהחברים כאילו בבית ספר. כן, נראה לי חברים אולי. לא יודעת אם וואו, אבל הדבר שאני עולה, שעולה לראש זה כאילו הקיצות של שנה שעברה, שגרתי שבועיים בקומונה בדרום תל אביב עם כזה 20 אנשים, והתנדבנו בקטנה כאילו לילדים של עולים. ואז כאילו, זה ממש כזה, לא יודעת, נשאר בי כזה ושינה אותי. לעלות לארץ זה היה משהו די קשה לעשות, אני חושב. כזה להסתגל וזה, וסביבה שונה לגמרי. הכי כאילו קשה והכי משתלם או מספק נקרא לזה, זה הפנימיה. כאילו השאיר הכי הרבה ממני ונתתי בו הכי הרבה מעצמי בשנתיים האחרונות, זה צוות יוד, צפית. זה משהו שלא חשבתי שאני אצליח לרכז צוות, ולא חשבתי שאני אצליח לעבוד עם אנשים שאני עובד איתם. פשוט מקווה שזה ימשיך. תעקבו אחרינו ביוטיוב, אנחנו מעלים הרבה דברים. לחנך בגיל ההתבגרות? מה אני יכול להגיד להורים שלי? וואו. כולם ענו על זה? זאת לא יחסו עליי. וואי, אני כמובן חושבת שההורים הולכים לראות את זה. אני צריכה כאילו להישאר בדברים כאילו מעודנים כאלה. אני לא יכולה לפתוח את כולם. אין ממש דרך לחנך בגיל ההתבגרות, לדעת. כן. מה שיוצא את זה. אולי טיפה יותר שידחפו לעבודה, אני מרגיש שטיפה היה לי יותר מדי דברים בקלות וזה מציק לי עכשיו. אותי בטוח פינקו יותר מדי. קצת יותר לערב מבחינה כלכלית. בלי פתיחות סקס בזמן הארוחת ערב, זה כאילו, זה יותר אהבה, אין צורך. לא יודעת, נראה לי לשחרר, להיות קצת פחות פולניה. היה הרבה רגעים מעיקים. הם פשוט לא יודעים איך להתמודד עם זה, אז... להרפות בקדע של הבית ספר. אולי היה כדאי שנשחררו קצת. לזרום איתם כזה, גם אם עושים שטויות, תן לו לפרוח. אבל ב-100%? לא ב-100%, אבל אם לוחצים על בן אדם יותר מדי, אז זה עושה בדיוק ההפך. לא היו צריכים בלי לחוץ עליי עכשיו שביתי למדי. אני יודעת שאם יש לי מבחן, אני אשב ואני אלמד. נראה לי אנחנו מספיק לחוצות בעצמנו כדי ש... כאילו לא יודעת מתי לאפשר ומתי לשים גבול. כן, זה חשוב. אם בניגוד אליי איך לי כן שם הרבה גבולות, נראה לי אפשר להגיד. היי, אמא, אני באמצע הצילומים עם ניצן. הייתי לוקחת את הטלפון. מה שיש לטלפון זה אסון. כל הסמסים. לא יודע, האמת שהם עושים עבודה עוד לא סבבה. אין לי טיפים, כאילו, לא יודע. אני לא אגיד לסמוך עליי כי סומכת עליי, אבל יותר כזה להירגע, להגיד כזה שהכל בסדר בסוף. בגדול הם בסדר, אולי קצת פחות להתערב, קצת לא להיות רגשנים כאלה, אבל... צריך למצוא את האיזון, בין לבין, נראה לי, קשה. אני חושבת שכאילו, פשוט הדבר הכי חשוב זה להראות שלא משנה מה הילד בוחר, אז כאילו אתה מאחוריו כזה, ולתת לו ביטחון. נראה לי לתת לו הרבה ביטחון. וליהנות איתו מהתקופה הזאת. לא יודע, אני חושב שהם עשו עבודה די טובה. רוב הזמן, כאילו. לעשות את זה כמו שהם עשו עד. זהו, חדת בצערו כמו שאתם, אבל זה לא בטוח. כי לא גדלנו להיות הכי... מוזר לסיים ככה פתאום? ממש מוזר. כן, זה מרגש כזה. אתה לא יודע מה יהיה לך... כאילו, סיימת עכשיו כל מה ששאפת לסיים כרגע. לא יודעת, זה מוזר, אני נראה להיות לא הבנתי את זה כל כך. היו שנים מדהימות, כאילו, לא נהניתי בי כל רגע. היה אחלה, מחבר בבית ספר וזה. אבל זה כיף שזה נגמר. וזהו, ומעניין לראות מה יקרה עכשיו. בשעה טובה, ובשעה טובה, אני יוצא עם התקוות לנצח. מה שיהיה, אין לנו יד בזה. הגורל יסתדר עם עצמו. אנחנו כאן כדי לחיות עם זה ועם כל מה שבא ויבוא. מה שיהיה אין לנו יד בזה. הגורל יסתדר עם עצמו. אנחנו כאן כדי לחיות עם זה ועם כל מה שבא ויבוא. יהיה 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 יהיה.